תגיד לי איפה אתה רוצה לצלם. זהו, פה. אוקיי. טוב, אז בחרתי להגיע לשבעה כדי לחוות חוויות שונות, משהו שונה מחיי היום-יום. ובאמת הם פוגשים פה אנשים מכל סוגי האוכלוסייה, אנשים מאוד מעניינים. יש פה פתיחות מאוד גדולה. וזהו, יש כאן אפשרות באמת ליצור חוויות מאוד מעניינות ושונות. וזהו, היה... רוצה לשתף בקצרה 30 שניות על איזה חוויה הכי מדליקה שהייתה לך בשיבה? חוויה הכי מדליקה? כן, הכי כיפית, הכי... מאוד אהבתי את הסדנת היזכרות סופית שהעביר אסים. היה מאוד מדליק, קצת הזכיר פלייבק. וזהו, היה מאוד נחמד לראות את שיתוף הפעולה שקורה. אחלה, תודה.